תפארת ישראל, פרק ו'. דיבור המתחיל אבל מדברי חכמים, נכון? הנושא שלנו בפרקים ו', ז', ח', ט', היא בשביל מה השם נתן לנו מצוות. בשביל מה צריך לקיים מצוות. אז הבאנו שיטת הרמב״ם, שמסביר מצד השכל, שצריך לרחם על בעלי חיים. לכן יש שילוח הכלב. וראינו שיטת הרמב״ן, שאין צורך לרחם על בעלי חיים, שאם כן, אז שהקדוש ברוך הוא יגיד לו לאכול, אלא זה כדי לחנך אותן למידת הרחם. אבל המהר"ל דוחה את שתי השיטות האלה, אף על פי שאפשר, קודם הוא דוחה מצד הגמרא, אחר כך הוא מתרץ מצד הגמרא, אבל לגופו של עניין הוא דוחה. וכאן הוא מסביר את שיטתו, שזה דבר מאוד מודרני לימינו. בכלל המהר"ל כתב לפני, לא זוכר, 400 שנה, 500 שנה, ובזמנו לא למדו מהר"ל. הספרים שלו, אפילו התלמידים שלו, לא למדו מהר"ל. התוספות יום טוב, תלמידו הגדול, רק מביא מספר דרך חיים, כי הוא כתב פירוש של פרק אבות. חלק מכתבי המהר"ל אפילו לא נתפסו, כגון חידושי אגדות. בנס מצאו את הכתביה בספרייה הבודלריאנית באוקספורד. מעט מאוד למדו מהר"ל. עכשיו כולם לומדים. מלא מלא הוצאות, מלא לומדים. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח דברי תורה לפני זמנם, כדי שיהיה מוכן בבוא הזמן. אבל מדברי חכמים נראה שאין לומר כי המצוות נתן השם יתברך בשביל המקבל שהוא האדם. השם לא נתן את המצוות בשבילו. שהוא אדם, רק הם גזרות מצד השם יתברך, הגוזר על עצמו גזרות, כמו מלך הגוזר גזרה על עמו. זה לא בשבילנו, זה בשבילו. זה לא בשבילו. אז מה הוא צריך? אני לא יודע למה. אבל הוא רוצה, צריך, אי אפשר לומר, הוא צריך. צריך זה שוב הקטנה, הילקות. אבל הוא רוצה, נקודה. גם לא נוכל להבין למה הוא רוצה. כי כמו שאתה לא מבין מהות השם, אתה לא מבין רצון השם. זה חירוף וגידוף לדעת, אני מבין רצון השם. וגם לא חוכמת השם, אני מבין חוכמת השם. תבין את החוכמה של הרב הגדול הזה, נדבר, הוא מבין החוכמה. אנחנו לא מבין. אנחנו מאמינים שאם ככה הוא גזר וככה הוא חשב, ככה צריך להיות וככה זה טוב. אנחנו לא מבינים.
בשביל מה כל טעמים ניסו? זה בשבילנו לקרב. אבל אנחנו יודעים למה השם ברא את האדם? בשביל האדם או בשביל השם? בשביל השם. לא בשביל האדם. למה השם ברא את העולם? בשביל האדם או בשביל השם? בשביל השם. יש לו חשבון שהוא רצה לברוא עולם. הוא רצה לברוא אדם. אנחנו לא מבינים את הרשבון. אחרי שהוא ברא, אנחנו יכולים לומר, או, יש דברים נחמדים בעולם. יש אוכל, יש אוויר, מישהו רוצה לשני מזיג לבין. נזכרתי, יש פרחים, יש תורה, יש מצוות. אבל זה לא, זה כמו צבא. מספר 2-8 לזה, אתה מגויס. ומה יצא לי מזה? בוא עיניי יצא לי מזה. אתה מגויס בשביל צה"ל. תרוויח, תרוויח, לא תרוויח, לא תרוויח. מה זה קייטנה? צריכים אותך בצבא, אתה בא בנקודה. זה מלך. הדור שלנו, אדם, הוא עושה אידיאולוגיה מהאנוכיות. תמיד אדם היה אנוכי. אבל לא יודע, זה לא יפה, זה לא טוב. צריך להתגבר. עכשיו זה אידאה להיות אנוכי. כלומר, אני... אני אתחתן בכוחה הזאת. לא... לא אהנה ממנה. אתמול... 3/4 שעה דיברתי עם בחור בטלפון. אמרו, יש הכל המעלות. היא יפה, כן. אז מה הבעיה? היא לא מספיק יותר. אגב, זה שטויות. אבל יהיה לי קשה. אם היא לא מספיק יותר. כלומר, הוא מתחתן בשביל עצמו. אם הוא מתחתן בשביל עצמו, הוא צודק. אם אני הולך לחנות לקנות תמונה, לשים על הקיר. זאת יפה, זאת יפה. לא מספיק יפה. אין לו זכם את הכל. זה בסדר, זה בסדר גמור. אני משלם מה שרוצה. את התמונה הכי יפה לשים על הקיר. אבל אתה מתחתן. שלך? לא, לא, לא. אתה מתחתן, זה מצווה. אתה מתחתן גם בשביל השני. אז אדם, הוא מרוכז בעצמו. אז כל מצווה, מה יוצא לי מזה? מה אני מרוויח מזה? מה אני נהנה מזה? המצווה הזאת, אני לא מתחבר, כן מתחבר. הוא ממיין. אז הוא דתי, לא דתי, חצי דתי. דתי, איך קוראים לזה? דתי דרגאות, יש איזה שם. מה? דתי רצף. דתי רצף. אני אוכל קשה, שומע שבת, אבל מדבר בטלפון בשבת. מה יש? מה? זה מלאכה, מה? אני צריך לדבר בטלפון. הוא דתי, יש דתי רצף. שומע הכל, שומע כלום, שומע חלק. מה שבא לי. הרי המצוות זה בשבילי, אה, שכח. אז אם זה בשבילי, תן לי לבחור. אני בא למסעדה, הנה אוכל. זה כן, זה לא, זה כן, זה לא, זה לא. שאפילו מסעדות כבר לא מבין, יש כזה שולחן. כל אחד בוחר מה שהוא רוצה. למה לא? אני משלם, אני לוקח מה שאני אוהב. אז המצוות זה מסעדה. אני בוחר מה שאני רוצה, מה שאני רוצה לא בוחר, מה אתה רוצה?
בחרתי את זה, דווקא לא טעים לי, משהו בצלחת. מה? שילמתי. ככה, בדור הזה? אבל אולי זה ככה היה גם בדור המערל. לא יודע. אולי המערל הרע מראש. אולי היו ניצנים בדורו. אז הוא אומר המערל, שיהיה ברור. המלך גוזר גזרה על עמו. נקודה. מלך. ברוך את השם לכנו. מלך. אז מה, אני אנחנו נסבול? זה נושא אחר, אם נסבול או לא נסבול. אתה הולך לצבא כי אתה חייב. לא יכול להיות שלא יהיה כל כך נורא. יכול להיות. ספר חובות הלבבות מובא בספר מוסר אביך. מי שלא מוכן לקבל טעם, הסם, המר, תקוף המרה. הוא לא יכול לעבוד את השם. הוא אומר, אני הרב סיזה, אני לימד את זה. יכול להיות, זה לא כל כך מר. יכול להיות. אבל אתה צריך להיות מוכן, תקוף המרה. אז זה הביא לו המרה, בסדר, הסתדרנו. אף כי האמת, כי יימשך מזה, מצד שהוא מקיים הגזרה שגזר עליו, הטוב והצלחה, שאין אחריה הצלחה. לא אמרתי שלא יהיה לך טוב, יהיה לך טוב. הצלחה שאין אחריה הצלחה. והצלחה הכי גדולה שיכולה להיות, כלומר, הוא מסביר, בהקשר, בעולם הבא. אבל אתה עושה לא להביא בלבן. זה לא כדי שילך עולם הבא. אם אתה חייל בצבא, אתה תקבל משכורת. תקבל אחרי הצבא, מענק לימודי. אולי גם תקבל מזה מקצוע, אותו מקצוע שרה בצבא. אולי תקבל מעמד בחברה, אבל בשביל זה אתה בא לצבא. זה נוסף. או לא, אוקיי. שנסביר כל המצוות וכל מורה נבוכים והכל הרבה דברים מורה נבוכים אומר רוצה לשם אומר אני יכול להסביר לך פרטים בעולם למה זה כך איך זה יפה, איך זה הגיוני איך הצמחים, איך העצים, איך בעלי חיים אני יכול להסביר לך ואני אעזר בזה באריסטו איך הכל הרמוניה, הכל יפה אבל דבר אחד אני לא יכול להסביר למה בכלל השם ברא עולם? אני לא יודע לעשות. אחרי שהוא ברא עולם, אני יכול להסביר לך. תראה איך המים, איך הים זה נס, איך האוויר זה נס, איך התולדה, איזה עולם נפלא. אבל למה בכלל? זה אני לא יודע מה. לכן, זה רצון השם. נקודה. ברצון השם אתה לא מבין כלום ומי שמתיימר להבין רצון השם הוא מחריף ומגדף חצוף הוא חושב שיכול להבין רצון השם יש ספר יש פירוש שבילי אמונה שביל אמונה על פירוש על אמונות ודעות שוב יסד יגבל בסוף פרק א'
הוא אומר כהרבה פעמים כתוב בתורה, במשנה, בגמרא הראשונים, זה, למה השם עשה זה, למה השם עשה זה, למה השם עשה זה. הוא אומר, אל תתבלבל. זה לא מבחינתו יתברך, זה מבחינתנו. מה אני יכול להבין? אבל לא מבחינתו. יש משל להסביר את זה. יש ספר מסילת ישרים. למה הוא כתב? הוא אומר בהקדמה, כי ראיתי שאנשים לומדים הרבה ספרים, טובים, חשובים, קדושים, אבל לא לומדים תיקון מידות. אז אמרתי, אני אכתוב ספר תיקון מידות, כי צריך ללמוד, זה לא לעשות. הוא לא אומר למה הוא כתב. הוא לא אומר, הוא כותב למה אני צריך, לא למה הוא צריך. ספר שלי, בני יהושע, הקדמה. הייתי בבית, עלה באש. אמרתי לבני יהושע, תציל אותי, תציל אותי, בבקשה. ואני נודר, אכתוב פירוש על הגמרא. ניצל, כתב פירוש על הגמרא. אבל בשביל מה ניצח את הפירוש הזה? יש הרבה פירושים, הוא לא אומר. הוא אומר למה הוא צריך. מה הצורך הנפשי? הרוחני הפנימי שלו, לכתוב הספר הזה. לא למה אני צריך. מסילת ישרים, למה? לא למה הוא צריך. למה אני צריך. כל פעם שאני דק בשאלה, למה השם עשה זה, עשה זה, עשה זה? זה למה אני צריך, לא למה הוא. עליו אני לא יודע כלום. החקר אלוקה תמצא. לתמחשבה תפיסבך. כלל. לא רק שאם תשאל לא תקבל תשובה. השאלה היא כבר חירוב וגידוף. אם אני שואל על הקדוש ברוך הוא כמו הקדמת מסילת ישרים, מה אני צריך? את המצווה הזאת, את מה שקרה בתנ"ך פה, אני יכול להשיב. אבל אם אני שואל כמו הקדמת בני יהושע, מה הצורך הנפשי של הקדוש ברוך הוא לברוא עולם. תגיד, אתה לגמרי מטורף. אתה רוצה להתאשפז. אתה שואל שאלות כאלה? מה הצורך? לא, כי הבני יהושע לצורך הנפשי, הרוחני, כמובן. אז מה הצורך הנפשי של הקדוש ברוך הוא? אתה תמחוק מיד את השאלה, אם לא אני מאשפז אותך. זה מטורף. זה לא רק, אז אתה לא יודע מה התשובה. לא! השאלה אסורה. זה מה שאומר המערל. זה נכון, יהיה לי טוב. אבל לא בגלל זה השם עשה. אתה תלך לצבא, יהיה לך טוב. אגב, יש חבר'ה. אגואיסטים. לאומים דתיים. לא אכפת לי במדינה. לא אכפת לי מהצבא. ממה אכפת לך? מעצמי. אבל אני הולך לצבא ולקורס קצינים. למה? זה נותן לי מעמד, אתגר, חשיבות, מעניין. בשביל זה הולך. איך זה נקרא? לא לשמה. מימוש עצמי. לא לשמה. מותר לא לשמה. מתוך שלא לשמה, אבל לשמה. מוסר את הנפש. אבל זה הנימוק. לא בשביל ריבונו של עולם, לא בשביל כלל ישראל, בשבילו. בשבילו. נורא לא נורא נכון. מה שיש לך טוב, זה, איך אומרים, בונוס. והיה אם שמעתי שזאתי, אשר נצווה אתכם, למה, אם תשמעו? לאהבה את השם. מתוך אהבה את השם. לא לאהבה את עצמכם. כדאי לך, וכדאי לצפות. אם תשמור תרת המשפחה, לא יהיה לך סרטן. ואם תאכל כשר, לא יהיה לך, לא יודע, כאב בטן. ואם תקיים מצוות, לא יהיה לך
דיכאון וכן הלאה. והם שמעתי שמצוכן עכשיו מסווה אתכם לאהבה את עצמכם, לא לאהבה את השם. מסך לדרים סמר ב' שלא יאמר אדם אקרא שיקראוני חכם, אשנה שיקראוני חכם, עשה מאהבה. בסוף הכבוד לבוא, יקראו לך חכם, יקראו לך רבי, אבל זה לא אמין. זה ידיעה, זה לא מוטיבציה. יש הבדל בהלכה בין ידיעה ומניע. גורר אדם את הכיסא בספסל, אינו מתכוון לעשות חריץ. הוא יודע שיעשה חריץ, אבל לא בגלל זה הוא גורר ספסל. הוא חקלאי, הוא עושה חריצים. הוא גורר ספסל, כי הוא צריך ספסל לשבת. אין לו רצון שיהיה חריץ. הוא יודע שיהיה חריץ. אז זה נקרא הדבר שלא מתכוון, ולא פסיק רשב. אם כן, יהיה לו טוב. אותו דבר מסילת ישרים. העולם אדם, העולם נברא. כדי שאדם יתענג. כדי שאדם יתענג, אז מסילת ישרים הוא לא מסכים. הוא אומר כדי שאדם יתענג. רגע. שיתענג בעולם הבא. זה דבר ראשון. ב' ומה צריך לעשות כדי להתענג? נקיים כל התורה וכל המצוות. עכשיו, בשאר החסידות הוא מסביר מה זה חסידות. כשאדם עושה את כל המצוות להרבות כבוד השם. אבל אמרת להתענג. אם אני מתענג, אני מתענג כדי להרבות כבוד השם. כי אם אני קיים מצוות ואני שונא מצוות, זה יפה, זה לא מרבה כבוד השם. כל כך כמו אני אעשה מצוות ואני שמח שאני עושה מצוות. אבל למה אני שמח שאני עושה מצוות? כי זה מרבה כבוד השם שאני שמח, לכן אני שמח. אז ככה, מלאכותי אני שמח. לא מלאכותי, אתה לומד ספר שלם. זה להרבות כבוד השם, אני מתענג. יש הבדל גדול, אם אדם יקיים מצוות הוא מתענג ולא מתענג. יקיים מצוות הוא שונא את המצוות. אוף, אוף, יקיים מצוות, איזה וזה, איזה בסה. זה לא כבוד השם, כמו, אני שמח שאני כן מצוות, מעולה, מעולה, כן, מה רצית לומר? חשבתי שכדי להיות עובד השם, לעשות רצון השם, אני צריך לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אני יודע מה הוא רוצה, אני אתרג מצוות. אני לא יודע למה הוא רוצה, אבל מה הוא רוצה אני יודע. הרי על זה כל הנושא שלנו, המצוות. הוא רוצה שיהיה כן מצוות, למה? כי הוא רוצה. זה התשובה, כי הוא רוצה שאני אקיים את המצוות. אז אני יודע מה הוא רוצה, אחרי שאני יודע מה הוא רוצה, על זה הוא לא דן, בשביל זה תקנה שולחן ערוך. הוא כבר יוצא מהנחה שהתשובה שלך התקבלה. אני יודע מה הוא רוצה, אני לא יודע למה, על זה דנים. אז זה צריך קיצור שולחן ערוך. זה לא הנושא שלו פה. הנושא לדעת מה לעשות בכל מצב ומצב. צריך ללמוד שולחן ערוך עם מפרשים. צריך ללמוד גמרא, צריך לשאול רבנים. אבל זה לא השאלה שהוא דן עליה פה. הוא דן למה, למה. השאלה שלך זה לא שאלה אמונית, זה שאלה הלכתית. ודאי זו שאלה חשובה מאוד. אבל לא בזה הוא דן, בספר הזה. הוא דן ב... אני יודע, שוט. בשוט שלו הוא דן מה עושים במצב הזה. נעשה, כמו שאתה אומר, חדש, מסובך, מה נעשה? נתיב הלשון, תראה, יש אנשים
מדברים לשון הרע בצורה כזאת, מלהיבים אנשים, קוראים להם נדלר, לעלבון, חמור, וזה, חמור, מה עושים? שאלה הלכתית, אז זה עודן עודן, ככה. לפעמים גם בספרי אמונה מובלעות שאלות הלכתיות, דרך אגב. בסדר גמור, אתה צודק. אבל זה מובלע, זה לא ספר הלכה. ומה שאמר הכתוב, יצוונו השם אלוקינו, לעשות החוקים האלה, זה טוב לנו. קושיה. כתוב בפירוש שזה לטוב לנו. אין הפירוש שהוא התברך ציווה מצוות בשביל להיטיב לנו. אז מה הפירוש? שאין זה כך, אז מה הפירוש? רק הוא התברך ציווה לנו כמלך הגוזר, רק שהגזרה הזאת היא לטוב לנו, לחיותינו כיום הזה, אם נגיע ממצוות, ולא שתחילת הגזרה הוא לטוב לנו. הוא לא נתן את המצוות כדי שיהיה לנו טוב, אלא הגזרה הזאת עושה לנו טוב. אבל זאת לא המטרה. אתה לא הולך לצבא כדי לקבל משכורת, אבל אתה תקבל משכורת בסדיר. אם זה בקבע, יכול להיות שהולך לצבא לקבל משכורת, אבל הקדוש ברוך הוא, הגזרה הזאת היא לטוב לנו. התוצאה של הגזרה שזה טוב לנו, אבל זה לא המטרה, זו לא הסיבה, זה התוצאה. יש תמיד הבדל בין סיבה ותוצאה. התוצאה שזה טוב, אבל זאת לא הסיבה. הרמב"ן אומר לא. הרמב"ן אומר שזה טוב לנו ולא לשם יתברך. זה טוב לנו, לשם יתברך זה לא טוב. זה לא טוב, זה לא רע, אלא זה בשבילנו. זה לא בשבילו. המהר"ל אומר, זה בשבילו, לא בשבילו. אבל התוצאה היא טובה. ומה שאמר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, אז אתה רואה שזה בשביל פיכך חרבה להם תורה ומצוות. אז אתה רואה שזה לטובתנו לזכות אותנו, לתת לנו זכויות. לא. פירושו, כי בשביל שיש להם הרבה גזרות, בשביל כך יש הרבה זכויות. כיוון שאתה מקיים גזירה, אז יש לך זכויות. אבל אם תקיים דבר שהוא לא גזירה, אלא הוא לטוב לך, יהיה לך פחות זכויות. אם אני אשמור שבת כי זה נעים, ואני אוכל כשר כי זה בריא, ואני אקיים לא יודע מה, תארת המשפחה, כי זה עושה משפחה הזה. אז יש לי פחות זכויות, כי אני מקיים בשבילי. יכול להיות שאם אני הולך לעבוד, לא בשביל האידיאל של העבודה, אלא בשביל הכיס, אני אקבל אותה משכורת. יכול להיות. לא אכפת לו הבוס, למה אתה עושה את זה? העיקר שתעשה. אבל בעיני הקדוש ברוך הוא זה לא כך. סיפור בירושלמי, רב אחד היה לו גמח אוכל, היו בהם אנשים, איך קוראים לזה? בית התמחוי. הוא לא היה, הוא חזר, הוא אמר, איך היה כשראיתי? הוא בקבוצה של אנשים ואכלו, והם אמרו תודה רבה, שיבחו אותך, בירכו אותך,
אמרו איזה דאגה, טעים. הנושא לא טוב, זה לא טוב. פעם אחרת נהדר, חזר, איך היה, באה קבוצה של נשים. התלוננו וקיללו אותך ורעל בפייהם. זה טוב, זה טוב. אז אני עושה לשמה. מעולה. זה ירושלים. לכן, בגלל שזה גזרה, יש לך זכות. עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך קרבה להם גזרות. כי אם אתה עושה מצווה, כי היא הגיונית, אתה לא עובד את השם. אתה עובד את ההיגיון. הלוואי וכולם יעבדו את ההיגיון ולא יעבדו אמונות תפלות. אבל זה. ואם אתה אוכל כשר, כי זה היגייני, אתה לא עובד את השם. אתה עובד את ההיגיינה. ואם אתה מקיים מצוות, כי זה מחנך אותך למידות טובות, אתה לא עובד את השם. אתה עובד את המידות הטובות. הלוואי כולם יעבדו המידות. ואם אתה שלח את הקן, כי אתה מרחם על הציפור, אתה לא עובד את השם. אתה עובד את הציפור. אז אין לך הרבה שכר. אבל אם אתה עובד את השם, כי זה גזירה. אגב, זה הרמב״ם. 8 פרקים פרק 6. שלא יאמר אדם, אי אפשי לאכול חזיר. זה מגיל, זה מלוכלך, זה מחלות, אלא יאמר, אפשי לאכול חזיר. אל השם, גזר עליי. אז זה לא שיטת מורה נבוכים. וכי רבינו הגדול הרמב״ם, יש לו רק שיטה אחת? כותב בנו במקום אחד, רבינו אברהם בן אברהם. ובימינו אפשי לכל חזיר. בימינו יש חזיר היגייני, בלי מחלות, דק, טעים, אסתטי. וזה שכבות דקות, חזיר. אמר לי אחד מרוסיה, אתה לא יודע מה אתה מפסיד. אני מפסיד? אז זה גזירה. אבל שהחזיר היה מגיע, לא. אז יש מאכל שטעמו דומה לטעם החזיר. זה החלק הפנימי של הכבש. אני יודע מה, פה, איך קוראים לזה? לא בקיא, חלק הקדמי של הכבש. זה אותה צורה ואותו טעם. אז כשהיינו ילדים היינו קוראים לזה חזיר כשר. כי זה ממש דומה לחזיר, וזה כשר. אז אתה רואה, אתה יכול. אז הוא אומר, הוא מה שאמר, חזק את שלוש הגדולות לישראל, לפיכך התורה מצוות, פירוש כי בשביל שיש להם הרבה גזרות, בשביל כך יש הרבה זכויות. והוא אומר, את המערה לא זוכר איפה. ולא כתוב, רצה הקדוש ברוך הוא. להיטיב לישראל לפי הרבה מצוות אלא לזכות פירושו בגבשי שאין הרבה גזרות בשביל יש הרבה זכויות בגלל שהם גזרות כי הרי זה קושיית כל הראשונים. אם רוצים לזכות את ישראל, אז לא צריך לרבות תורה ומצוות. מי יכול לעמוד בכל המצוות? אלא צריך לומר, רצה כשהוא לזכות ישראל, לפיכך, נהיית להם תורה ומצוות. כשלימדתי באוניברסיטה, נתתי בחינות, מבחן אמריקאי, 20 שאלות.
כל התלמידים נכשלו, לא עברו את הסף. אז מה עשיתי? הורדתי 5 שאלות. ואז כמעט כולם עברו. זהו. רצה אני לזכות את התלמידים, לפיכך מיעט להם שאלות. חשבתי ש-20 שאלות יעמדו בזה, לא עמדו בזה. אז מה, אני אכשיל אותם, מה, חמודים. אז הורדתי. אז כולם עברו חוץ מאחת. שבעלה היה תורם כסף לישיבה. אבל אי אפשר לעשות דברים כאלה. ואחר כך המשיך לתרום כסף לישיבה. צדיק, מה נעשה? זה מבחן אמריקאי, זאת אומרת, אין מה להתפלפל. למה אמרתי ככה, ככה, זה, יודעים מה זה. כן, זה, מסמן עם עיגול. ככה לוקח לי 15 לבחון. כל הבחינות וזה. זה, אז אז תמעט מצוות. יש כל כך הרבה. ומדורייתא, ומדרבנן, ומשנה ברורה, סימן קטן דלת, ים. לא, זה למה? קטן וקומפקטי. זה בגלל שזה גזירות. יש הרבה גזירות, עוד גזירות, עוד גזירות. ולא עמוד בכל. אתה עמוד מה שאתה יכול. כל מה שאתה עושה, זה דבר גדול. כי זה גזירות, הדבר הזה. בעל כוחך. ואם היה לך מעט מצוות, קל. קל. זה רפורמים. שקל. פעם היה לי ויכוח עם רב רפורמי. כשהייתי צעיר, סטודנט. הוא אמר, הרבנים שלכם, כן, בגמרא, כן, תודה, אומרים, אינו דומה, מצווה ועושה. שכר מצווה ועושה. שכר אינו מצווה ועושה. גדול. גדול מצווה ועושה. מי אינו מצווה ועושה? הוא אמר, אני חולק על חז"ל. תודה רבה. גדול אינו מצווה ועושה. מי מצווה ועושה? אמרתי לו, למה? כי הוא מצווה ועושה. אבל הוא לא מצווה, הוא עושה. הבנתי את השיטה שלו. אמרתי לו, הוא מצווה, הוא עושה. הוא לא מצווה, הוא עושה. הבנתי את השיטה. אחר כך אמרתי חידוש. זה נדיר שאני אומר חידושים, פעם בשנה, אז אני אוהב כזה, אגואיסט. אמרתי, אבל יודע לי כבודו, גדול המצווה ועושה, מהמצווה ואינו עושה. זה חידוש שלי. לא כל כך גדול, אבל הוא שלי. אז אני אוהב אותו. זה הבעיה. הוא לא עושה. אז המעלה שאתה מצווה. המהר"ל מדבר על זה. ולכן אני עושה, כי אני מצווה. אבל אם אני לא מצווה ואני עושה, למה אני עושה? כי אני מתחבר. אני אוהב. סיפרתי לפני כמה ימים. נשים רוצות לרקוד עם ספר תורה בשמחת תורה. אמרה רבנית אחת. בבקשה. אל תמציא מצוות שאין. אלא מה? יש לך תשוקה לעבוד את השם? נפלא. אז יש לי פתרון בשבילך. תעשי מה שהשם ציווה. חידוש מבריק. אשתך אומרת, תעשה לי טובה. תביא לי גבינה. ואתה מביא לך חמה. אבל ביקשתי גבינה. לא, זה יותר טוב חמה. אבל ביקשתי. אני לא אוהבת חמה. אם הייתי אוהב חמה, הייתי מבקש חמה. ביקשתי גבינה.
את לא יודעת מה את מפסידה. הבנתי, פעם הבאה לבקש כבר חשוב לך. אל תמציא. אשתי היקרה, כן. יש לי מתנה בשבילך, כן. הבאתי לך מתנה, תוכי. קח את התוכי תלך. לא ביקשתי ממך תוכי. ביקשתי ממך שתשטוף את הרצפה. בסדר? אז אתה רוצה לעשות רצוני, אז תשטוף את הרצפה, אל תביא לי תוכי. אבל זה נחמד תוכי. נחמד תוכי, תקנה לעצמך תוכי. שים לך בחדר שלך, מבלבל לי במוח עם תוכי. אם השם לא ציווה לרקוד, הוא לא ציווה. את רוצה לרקוד, תרקדי. זה לא בשביל השם. זה בשבילך. זה לא עבירה. אבל זה בשבילך. אז אל תרמי. ודבר זה מוסכם בגמרא בכמה מקומות. ועיקר בגמרא. עליו נבנו כמה הלכות. איזה עיקר? שהמצוות זה כי השם ציווה. שאמרו במקומות הרבה מצוות התורה לאו ליהנות ניתנו. המצוות לא ניתנו כדי שתהנה. אתה נהנה תהיה בריא. אתה לא תהנה אתה לא נהנה. אני לא נהנה, איפה פקיד התלונות? לא אמרו לך שזה בשביל תהנה. אלא בשביל גזירות נתן לפרח אמרו, המודר הנאה מן השופר, מותר לתקוע בו. אני נודר לא ליהנות משופר. אז אסור לי לתקוע לתענוגי, על ימין, על שמאל. אבל מצווה אני יכול, אתה נהנה. אני לא נהנה. המצוות זה לא כדי ליהנות. אני מדיר הנאה מהמקווה. מותר לך לטבול. אלא בתנאי שזה מקווה קרה בחורף ומקווה חמה בקיץ. ומודר הנאה מחברו, מותר לתקוע לו. ומודר הנאה מן המעיין, הנה, תובל בו תפילת מצווה. וכן הרבות בגמרא. שמצוות לאו נהנות. ניתנו. והקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את המצוות כדי שנהנה, אלא נתן לנו את המצוות, הוא אומר, שנהיה זכאים. ואנחנו זכאים בזה שאנחנו מקיימים גזרות. ואתם וכולם, מפני שמצוות התורה לא ניתנו ליהנות, רק לעול על האדם. אבל זה יכול להיות עול אהוב. הכהנים אומרים, עשינו מה שגזרת עלינו. אבל אתה אומר, לברך את עם ישראל באהבה. אני אוהב לעשות את המצווה הזאת. אבל אני עושה כי זה עול. זה גזרה. אבל זה עול אהוב. זה יכול להיות עול אהוב. המפקד, כן, חייל, בוא, כן, אתה עושה את זה. כן, המפקד. אני אוהב לעשות את זה. מעולה. אבל אתה לא עושה כי אתה אוהב. אתה עושה כי זה פקודה. אתה אומר למפקד, רגע, רגע, תן לי לחשוב אם אני אוהב או לא אוהב. יש לך מזל, אני אוהב. בואי נעבור. ולא תאמר כי פירוש לאו ליהנות בעולם הזה רק טוב לנו לעולם הבא. לא נכון. המצוות גם לא ניתנו שנהנה בעולם הבא. אבל נהנה בעולם הבא? כן! אבל לא בגלל זה ניתנו. רמב"ם, הלכות תשובה פרק י. מי שמקיים מצוות, כדי שיהיה לו בריאות בעולם הזה וכסף וכבוד, ועולם הבא, זה לא נשמע. כי הוא לא עושה בשביל השם, הוא עושה בשביל עולם הבא. זה לא נשמע. פרק ח', כמה דוד ישתוקק שיהיה לעולם הבא. כמה לך נפשי. כמה נפשי שלמה. לולא תורתך עבדתי מעוני וכו'. סתירה. פה הוא אומר הרמב״ם שדוד המלך התגעגע לעולם הבא. ופה הוא אומר שזה נקרא לו לשמה. תירוץ. כן, דוד התגעגע לעולם הבא.
למה? כי זה רצון השם שיגיע לעולם הבא. לא בשבילי אני רוצה לעולם הבא, בשביל השם, כי השם רוצה שיהיה בעולם הבא, אז אני אלך לעולם הבא. לכן אני מתגעגע לעולם הבא. בעולם הבא מתענגים, אומר הרמב״ם. אבל אני לא הולך לעולם הבא כי אני רוצה להתענג. אני רוצה לעולם הבא כי השם רוצה שאני אתענג. כל זה, ספר התניא, סוף פרק י', מי שמקיים מצוות בשביל דבקות אלוקית, זה לא לשמה. זה לא לשמה. אלא אם כן, אני מקיים מצוות, שיהיה לי דבקות אלוקית, כי זה רצון השם שיהיה לי דבקות אלוקית. אז זה לשמה. בואו נסיים עוד כמה שורות. ואם היה תחילת נתינת המצוות וישראל יטיב להם בעולם הבא, לנעות פה, לנעות שם, זה לנעות. ואם הדבר הוא כפי שפירש הרמב"ן ז"ל, שתחילת המצוות, סיבת המצוות, המקור הראשוני של המצוות היא לא טוב לנו, אם כן לא היה הדין הזה כך, שיהיה מותר לתקוע לו תקיעה של מצווה, והוא יהיה מודר הנאה ממנו, כי אם אתה שופר זה לטובתי, אז אני נהנה. לא, אתה לא עושה את השופר כדי ליהנות. אלא זה נכון שבסוף תהנה מזה, אבל זאת לא המטרה. אבל בוודאי המצווה עלינו כמלך הגוזר על עמו, כמו שביארנו, ולכך אמר שמותר בכל אלה שהוא מודר הנאה מהם. הכל ברור וחריף ומדויק בכל במערכת בשביל ריבונו של עולם. אבל מי שמישהו עושה בשביל עצמו, לא שלל, זה נקרא לא לשמע. בשביל מה אתה צריך להיות מורה? בשביל הכסף או בשביל התלמידים? בשביל התלמידים. אבל לקבל כסף, בשביל הכסף. לא, אני לא הולך בשביל התלמידים, אני עושה בשביל הכסף. טוב, שילך, הוא מורה טוב, מחפת לנו, אבל זה לא לשמה. זה מדרגה יותר נמוכה. אבל הוא לא, הוא מורה טוב, הוא מורה הגון. לא בשביל התלמידים, בשביל השם. בשביל השם. טוב, כי השם אמר בשביל התלמידים, נכון. בשביל השם. לא בשביל התלמידים. בשביל עם ישראל, זה כמו בשביל השם. כן. בהתחלת המסעד ישרים, כשהוא מדבר, אדם מתענג על השם, שם הוא מדבר על לא לשמוע, זאת אומרת, זה מדבר... לא, מתענג על השם, כי השם ציווה מתענג על השם. אז בהתחלה הוא מדבר כבר על לשמוע? מה חובתו? זה הכותרת. מה חובתו של האדם בעולמו? חובתו. מה חובתו? להתענג על השם. אבל אני לא מצליח להתענג על השם. זה קשה לי כל המצוות האלה. לא מתענג על השם. בסדר, הדרך ארוכה. כשתגיע לחסידות, קצת תתענג על השם. כשתגיע לעולמו, ותתענג על השם. חובתו בעולמו להתענג על השם. יש משל. אשתי היקרה, אני בעל טוב, כן. שוטף כלים, שוטף רצפה, שוטף תינוקות, שר עבודה שוטפת, כן. באמת, טוב מאוד. אבל תדעי לך, אני לא נהנה מזה. ממה אתה נהנה? מהשכנה. אני מאוהב בשכנה. אבל אל תהייתי אשתי. אף פעם לא עשיתי שום עבירה עם השכנה. לא דיברתי. אפילו לא הסתכלתי על השכנה. אבל אני מואב בשכנה. מה אני יכול לעשות? ככה אני. ואני לא מואב בך. אבל אני בעל טוב, שוטף כלים, שוטף הכל. מה היא תגיד לו? מגעיל אחד. אתה משלם לי מס של מעשים?
והלב שלך אצל השכנה, תגלגל אותו כל המדרגות. שיחה ב', ריבונו שלנו. אפשר לדבר חופשי? כן, דבר. תראה, נכון, אני שבת, ציצית, כשרות, תפילין, עושה הכל. כן. אז תדע לך. אני לא מתענג בזה. מה אתה מתענג? לאכול, טייל עם הבנות בסניף, מסתכל סרטים על בלגוני בסוסים, אבל אני לא עושה כל זה. אני שבת, תורה, איך אני? כלומר, אתה משלם לי מס של מעשים, אבל התענוג שלך במקום אחר. זה המדרגה העליונה. המדרגה העליונה היא להתענג על השם. אבל הוא אומר לנו מיד, תגיע לזה בעולם הבא. רגע, הוא אומר, תגיע לזה גם ממידת החסידות. אהבת השם, זה. אבל המטרה זה למלא חובתו. השאלה מעניינת היא, ידוע שחכמים אמרו שהעולם נברא להתענג על השם. איפה חכמים אמרו? כל מסילת ישרים ממקורו, זה לא כתוב. זה חכמי הרזים אמרו את זה. בספרים אחרים הוא מסביר את זה. אבל זה לא הנושא שלנו. עד כאן היום.